אם את מראה לי את התלוש משכורת שלך, אני מביא לך עכשיו רכב מתנה. מה זאת אומרת רכב? רכב. איזה רכב? ג'יפ שחור. האמת שהוא מחכה לך כאן. אומייגאד. כן, אבל יש פה רק חוק אחד, את צריכה להראות את התלוש משכורת שלך, הוא עלייך? וואלה לא, אף אחד לא מסתובב עם תלוש משכורת בכלל. איזה באסה, איזה באסה. את יודעת מה? אני הולך לתת לך עכשיו 120 שניות להשיג את התלוש משכורת. אם השגת, הרכב הזה, שלך. מתאים? סלמדה, כן. יאללה, 2 דקות, רוצי. עכשיו? תלוש משכורת, לא יודע מאיפה. יש לך לארגן לתלוש משכורת? עכשיו לא. נשאר 1:20, בוא נראה. אולי תשאלי אותם אם יש להם תלוש משכורת. אתם יודעים איפה אפשר להשיג תלוש משכורת? הלו? איזה אלופה. חברים, תלוש משכורת. אם אני הייתי את, אני הייתי פונה פה לכל אחד. 20 שניות. יואו. לא? איזה לא נעים. רגע. איזה לא נעים. לצערי לא זכית באוטו. עברו 2 דקות ו10 שניות. מה? יכול להיות שמישהו אחר שכן מסתובב עם תלוש שכר עליו בכיס, תזכה בו. אבל אל תשכחי משהו אחד. החזרי מס, עשית? לא. איך זה כואב לי בלב כל פעם מחדש. את נכנסת לאתר של טקסאפ, אומנם ברכב הזה לא תזכי, אבל יש לך אפשרות להרוויח כמה אלפי שקלים. הכי קל בעולם, טקסאפ חברים, כנסו, אני לא אצליח להגיע לכולכם.